היסטוריון של אוניברסיטת רייכמן, פרופסור אוריאל רייכמן. ועכשיו, אני מתכבדת ונרגשת להציג ולהזמין לכאן את ראש הממשלה החליפי, שר החוץ של מדינת ישראל, יושב ראש יש עתיד, חבר הכנסת יאיר לפיד. שלום לכם. כן, זו הבדיחה החדשה שלי. יש שלושה ילדים וגיטרה. הילד הראשון הוא נגן מוכשר מהם כמותו, הוא תופעה, הוא יהיה מוזיקאי על. הילד השני, אני. אין לו כלום, אין לו אף צעצוע. אנחנו לא יודעים אפילו אם הוא מוכשר או לא, כי אף פעם הוא לא קיבל הזדמנות. הילד השלישי הוא זה שבנה את הגיטרה. למי הייתם נותנים את הגיטרה? לפי איזה שיקולים? הדילמה הזו היא לא המצאה שלי, כתב אותה כלכלן הודי, אמרתה יסן, וסביר להניח שברגע ששמעתם את הדילמה הזו, הייתה לכם איזושהי תשובה אינסטינקטיבית. התשובה שלכם קשורה לדרך שבה גדלתם, היא קשורה להשקפת העולם שלכם, לדימוי שיש לכם על עצמכם. למי הייתם נותנים אותה? לילד המוכשר, לילד העני, לילד שבנה את הגיטרה? הילד המוכשר יקים להקה. הוא ירוויח מיליונים, הוא ישלם מיסים. במיסים האלה אפשר יהיה לקנות הרבה מאוד גיטרות להרבה מאוד ילדים עניים. הילד העני יקבל הזדמנות. הוא, הרי זה מה שאנחנו תמיד אומרים, אל תיתנו להם דגים, תיתנו להם גיטרות. הילד שבנה את הגיטרה לא מאמין למשמע אוזניו. זו הגיטרה שלו. הוא בנה אותה. אם מותר לקחת ממנו את הגיטרה שהוא בנה, אז אין דבר כזה רכוש פרטי, אין דבר כזה זכות קניין. למה שלא יבואו ולקח ויקחו את הבית שבו אתם גרים? שאלתי את השאלה הזו בזמן האחרון שתי קבוצות מאוד שונות של בני אדם. הקבוצה הראשונה היו ילדים בני 13 שהיו בטיול בר מצווה. והקבוצה השנייה הייתה קבוצה של חברי כנסת ויועצים פרלמנטריים במפגש סיום מושב החורף של הכנסת. ילדים בני מצווה ואנשים שהפוליטיקה היא המקצוע שלהם, הגיעו אחרי דיון בדיוק לאותה תשובה, שזו לא השאלה. השאלה היא לא למי אתה נותן את הגיטרה, אלא איזה הסדרים אתה עושה לפני שאתה נותן את הגיטרה. את התשובה הכי טובה, כמובן, נתן ילד בן 13, הוא אמר, ניתן את הגיטרה לנגן הכי מוכשר, אבל הוא יקבל רק חצי מההכנסות של הלהקה שלו, החצי השני יתחלק חצי-חצי, בין ילדים עניים לילד שבנה את הגיטרה. כולם מרוויחים. בזה עוסקת הדמוקרטיה. הדמוקרטיה עוסקת בשני דברים, במשאבים מוגבלים ובאינטרסים סותרים. היא עוסקת ביכולת שלנו להגיע להסדרים של חיים משותפים, במילים אחרות, היא עוסקת בפשרות. זה לא דבר פופולרי, פשרות. בחיים פוליטיים בדרך כלל זו מילת גנאי. התפשרת, עברת על עקרונותיך, לא עמדת במילה שלך, לא התעקשת על ההבטחות שלך, אתה פשרן, אתה וטרן, אתה לא מספיק טהרן. אני רוצה לטעון בפניכם טיעון נגדי. אין דרך לחיות בלי פשרות. הדבר היחיד שעליו אסור להתפשר, כפי שאמר פרופסור רייכמן, זה החוק. שלטון החוק, שמירת החוק. מעבר לזה, בלי פשרות אין שום דרך לקדם שום דבר. פשרות הן הכרחיות כי בכל המרכיבים היסודיים של חיינו, הם מושגים שיש בתוכם התנגשות, שיש בתוכם סתירה פנימית. אם לא נמצא דרך לפשר ביניהם, אנחנו מייצרים תאונת שרשרת. חירות ושוויון, שני המושגים היסודיים של הדמוקרטיה, הם מושגים שמתנגשים. כי אם אתם חיים בחברה אנושית, כל פעולה שאתם עושים באה על חשבון מישהו אחר. פוגעת בו ולוקחת ממנו משהו. אם אתם חולים, אתם הולכים לרופא פרטי או עומדים בתור בקופת חולים?
כי כל אחת מהפעולות האלה פוגעת במישהו. אתם לא מתכוונים לזה, זה חלק מחופש הבחירה שלכם, אבל לכל פעולה שלכם יש השלכות. אם אני משקיע את כל מה שיש לי בילדים שלי, שזו הזכות הכי בסיסית שלי כהורה, אני פוגע בשוויון ההזדמנויות של הילדים אחרים. כי להורים שלהם יש פחות כסף ופחות זמן להשקיע בהם. אז החירות שלי באה על חשבון השוויון שלהם. איך מאזנים את זה? אם יש לכם כסף, אנחנו נגבה מכם יותר מיסים, זה מה שנקרא מיסוי פרוגרסיבי. את הכסף הזה נשקיע בילדי עניים. האם זה פתרון מושלם? ברור שלא. זו פשרה. זה לא טוב. זה רק הכי טוב שאפשר בעולם האמיתי. כלכלה תחרותית ולהיות חברתי, מושגים שמתנגשים. זכויות אדם ושיקולי ביטחון, מושגים שמתנגשים. יוקר המחיה ואיכות הסביבה, מושגים שמתנגשים. דת ומדינה, התנגשות חזיתית, יהודית ודמוקרטית, התנגשות. בחודש האחרון, מדינת ישראל, ממשלת ישראל, הייתה צריכה לנווט בין החובה המוסרית שלנו לתמוך באוקראינים, מדינה דמוקרטית שהותקפה באופן אכזרי, לבין האינטרסים הביטחוניים שלנו בסוריה. גינינו את הפלישה, שלחנו בית חולים שדה לאוקראינה, אבל אנחנו גם צריכים למנוע את האפשרות שטייס ישראלי אחד יופל בסוריה וילקח בשבי. תחשבו מה זה יעשה לחברה הישראלית, מה זה יעשה לביטחון הלאומי שלנו. בחודש האחרון, הכנסת גואשת סביב הרפורמה בחקלאות. אנחנו מאמינים שחקלאות ישראלית היא ערך, שלא הכל אינטרסים כלכליים. אבל אי אפשר להשלים עם זה שהפירות והירקות בישראל יקרים יותר מאשר בברלין. בחודש האחרון, הצבענו בכנסת על חוק הגיוס. הוא מאפשר לצעירים חרדים לצאת לעבודה כבר בגיל 21. אני ממובילי החוק הזה, ואני אומר לכם שזה חוק לא הוגן. בעולם מתוקן, החרדים היו צריכים להתגייס בגיל 18 כמו כולם. רק שאנחנו לא חיים בעולם מתוקן. אנחנו חיים בעולם פגום, שבו צריך לבחור בין אפשרויות לא מושלמות. אם לא היינו מעבירים את החוק, אז חלק גדול מהצעירים החרדים גם לא מתגייסים וגם לא עובדים וחיים על חשבונכם. וכמובן, ההתנגשות האולטימטיבית, הפלסטינים. מצד אחד, השמאל הישראלי שאומר שצריך מדינה פלסטינית, אבל לא יודע להגיד לנו איך תיראה המדינה הזו. מי ערב לנו שהחמאס לא ישתלט עליה אחרי 5 דקות? הדבר האחרון שאנחנו צריכים זה עוד מדינת טרור ערבית, כושלת, רצחנית, לא דמוקרטית ואלימה על הגבול שלנו. לא ניתן יד להקמת מדינה פלסטינית אם אין לנו ביטחונות שהיא תהיה מדינה דמוקרטית ושוחרת שלום. מצד שני, הימין הישראלי, שלא מצליח לענות על השאלה מה בדיוק אנחנו הולכים לעשות עם 5 מיליון פלסטינים. זו פצצת זמן דמוגרפית והם לא הולכים להיעלם. הם לא ילכו לשום מקום, הם כאן, לא נקום בבוקר ואלוהים יעלים אותם. עוד רגע מיליוני פלסטינים יגידו לנו, אוקיי, אתם לא רוצים לתת לנו מדינה, תנו לנו להיות אזרחים. תנו להצביע בבחירות. אם ניתן להם להצביע, לא תהיה פה מדינה יהודית. אם לא ניתן להם להצביע, לא תהיה פה דמוקרטיה. כל הבעיות האלה קיימות. אם אתם לא אוהבים אותן, הן בכל זאת קיימות. הדרך היחידה להתחיל לפתור אותה היא לייצר הסדרים הדרגתיים עם אנשים שלא מוצאים חן בעינינו ועם מציאות שלא מתיישרת עם הדעות שלנו. יש אנשים שלא מסוגלים לעשות את זה. האנשים האלה נקראים קיצונים. קיצונים הם אנשים שאומרים או שאתה איתנו או שאתה נגדנו. אין באמצע. באמצע זה פשרה ופשרה זה דבר נורא. קיצונים הם אנשים שחושבים שהעובדות שלא מוצאות חן בעיניהם הן קונספירציות של אויבים דמיוניים. הם מלאים בשנאה וזעם כלפי העובדות האלה, במקום להכיר במציאות הם רוצים שהעובדות ימותו יחד עם הנשאים שלהם. אני שואל אתכם, האם אתם יכולים
או האם אני יכול להסכים איתכם בנושא אחד, אבל לא להסכים איתכם בנושא אחר? האם אני יכול לא להסכים איתכם על שום דבר, אבל להיות איתכם ביחסים טובים? האם אני יכול לא להסכים איתכם, אבל להקשיב לכם? להחליט איתכם יחד לפחות מהן העובדות שעליהן אנחנו מתווכחים? כי זה עוד הבדל בין קיצוניים למתונים. אנשים מתונים מוכנים לקבל גם את העובדות שלא נוחות להם. הדבר שהקיצונים הכי אוהבים, זה את הקיצונים של הצד השני. כי הם נותנים סיבה לקיומם. הם מנסים לגרום לנו שבצד השני לא עומדים אנשים שחושבים אחרת מאיתנו, אלא אנשים שרוצים להרוס כל דבר שקדוש לנו. הימין הישראלי מדבר כל הזמן, הימין הישראלי הקיצוני, מדבר כל הזמן על הפרוגרסיבים המסוכנים שרוצים שתהיה פה מדינת כל אזרחיה שמנסור אבס שולט בה. יש לי רק שאלה אחת. כמה אנשים כאלה יש? על מי מדובר? איפה הם גרים? אם הם חיים בינינו, איך זה שמעולם לא פגשנו אף אחד שמדבר ככה? נכון שיש את גדעון לוי בארץ, אבל עליו לא באמת אפשר לבסס תנועה פוליטית. והשמאל הישראלי הקיצוני מדבר על ישראל כמדינת אפרטהייד שנשלטת בידי ימין קיצוני וגזעני ואלים. כולם נערי גבעות שרוצים לבנות פה מדינת הלכה משיחית ולרצוח את רבין הבא. גם פה אותה שאלה. איתמר בן גביר אולי עונה לחלק מהתיאור הזה. אבל כמה כאלה יש? האם לא הגיע הזמן להכיר בעובדה שפשוט הרבה יותר קל להתווכח עם המטורפים מאשר עם אנשים הגונים ונבונים שחושבים אחרת מאיתנו? הייתי פעם ביום פוליטי בבית ספר בויר בירושלים. ושאלתי את התלמידים, אמרתי, מי מכם ימני? וקצת פחות מחצי מהתלמידים הרימו יד. ואז אמרתי, אוקיי. מי פה מגדיר את עצמו כאיש מרכז, וגם כן, קצת פחות מחצי הרימו יד. ואז אמרתי, מי פה שמאלני? ששת השמאלנים האחרונים בירושלים הרימו יד. כבר לא שם. אז אמרתי להם, אני רוצה שתסבירו לי מה זה אומר, אבל יש לי תנאי אחד. אל תגידו לי נגד מי אתם או נגד מה אתם, אלא רק בעד מה אתם. תסבירו לי במה אתם תומכים. לא רק מה מרגיז אתכם ואת מי אתם שונאים. אני ממליץ לכם לעשות את הניסוי הזה פעם. לנסח לעצמכם רק בעד מה אתם. כי בבויר התלמיד הימני הרים יד ואמר, אני בעד מדינה יהודית חזקה שמסוגלת בכל מצב להגן על עצמה. וכל השמאלנים וכל אנשי המרכז אמרו, גם אני. ותלמידה עם שיער סגול הרימה יד ואמרה, אני בעד זכויות להטאבים. וכולם אמרו, גם אני. ועוד תלמידה שמאלנית אמרה, אני בעד שהמדינה תסייע לחלשים ותדאג לשוויון הזדמנויות. וכולם אמרו, גם אני. ותלמיד עם חולצה של יש עתיד אמר, אני נגד כפייה דתית. אז אמרתי, הוא אסור נגד. אז הוא חשב רגע, והוא אמר, אני בעד חופש דת. וכולם אמרו, כן, גם אנחנו בעד חופש דת. וככה זה נמשך ונמשך, הם ממש התקשו למצוא דברים שהם לא מסכימים עליהם. אז נכון כמובן שזה רק כותרות, או סיסמאות, אבל זו גם גישה פוזיטיבית שמאפשרת פשרות פוליטיות. התלמידים האלה גילו שברוב מכריע של הנושאים, המריבות ביניהם הן מלאכותיות ומלובות בידי מרחב פוליטי חסר אחריות. את זה אנחנו צריכים להפסיק. מזה אנחנו צריכים להחלים. רוב מוחלט של אזרחי ישראל מאמין בחיים משותפים. הוא לא מאמין שהשמאלנים בוגדים, והוא לא מאמין שכל הימנים פשיסטים, והוא מבין שהמרכז מציע דמוקרטיה שהיא לא קטטה אלא מערכת הפעלה. בדיוק היום לפני שנה, היום, קמנו בבוקר לתוצאות האמת של הבחירות לכנסת. וכולם הסבירו שהולכים מיד לעוד מערכת בחירות. לא תהיה ממשלה. אלה היו הכותרות. לאף אחד אין 61. בנט לא יישב עם לפיד. סער לא יישב עם הערבים.
אין סיכוי. ובמשך חודשיים אמרנו לכולם שהחברה הישראלית היא לא כזו, שיש איך ליצור דיאלוג ולהקים ממשלה, וקיבלנו בתגובה המון גיחוכים ציניים. אלא שלנו יש עיקרון של הרבה שנים, הוא אומר, ציניקנים לא בנו דבר מעולם. בסוף לקחנו קומה במלון כפר המכבייה, ישבנו שם 5 ימים בממשלה הוקמה. התהליך התחיל בזה, שאני הזמנתי לשם את ראשי 7 המפלגות שהקימו ביחד איתנו את הקואליציה, ושאלתי את כולם רק שאלה אחת. שאלתי אותם, האם אתה חושב או חושבת שתוכל לעבוד עם אנשים שחושבים אחרת ממך? וברגע שהם אמרו כן, ידעתי שתהיה ממשלה. אז הנה סיכום השיעור שלי על הדמוקרטיה. אם תשבו בחוץ ותודיעו שאתם מאוד לא מרוצים, לעולם לא תיכשלו. אם אתם רוצים לשנות משהו בעולם, תצטרכו להגיע לפשרות. התוצאה לא תהיה מושלמת, אבל לפחות תהיה תוצאה. תודה רבה לכם.